בונימה בעיטה הזו, כדור הזה במשקוף, איזה כדור אדיר שנבעט שם עם ניקו אולסק. נדיר לראות את ניקו אולסק בו את השער. פתח תקווה יכולה למהר ולהשיב לעצמה את השליטה במשחק עם אולסק. שולח את זה לדניאל שלא מגיע ובנדה! לעמוד! איזה מצב נהדר, למק בנדה צריך היה לחקוק כאן את ה-1-0 של מכבי פתח תקווה. הכדור לא מצליח להשתלט, ינקו מרחיק. תקווה מאוד מאוד רגועה בפתיחת המשחק, תסמן להמשיך, אספריה הצטרף. ניסיון של טאבל פאס עם פטרוצ'י לא עליה. ולופז שולח רגל ועוצר לפחות את המתפרצת, הנה הוואד. ספורי, גם הוא עוד לא נכנס למשחק, אבל עכשיו ההזדמנות של מוחמד הוואד. דקות טובות של פתח תקווה בפתיחת הערב הזה. ירדן כהן, יוצר נהדר. הינדי, אולסק, שם עכשיו בעשרה שחקנים. אולסק, עכשיו זהו הינדי. מרוקביצה, ותשמע, לפעמים רגעים כאלה של ור מכניסים קבוצות, מבלבלים קצת מערכים ומשהו יכול לקרות. תראה איזה יופי של מכבי פתח. שלו אז אולי דן כהן פנוי לגמרי, אז אולי של מוחמד הוואד, ואספריה לא משתפת רוקביצה במהלך הזה. זה הקלאסי רוקביצה, מגרש פתוח, מאחורי הגב של הבלמים, עושה תנועה אלכסונית. אספריה עם נגיעה מיותרת. אולסה. רמזי ספורי עם כדור הקרן. הנה התרגיל, אבל מישהו שכח להתקן את אספריה, ועכשיו המתפרצת מהצד השני. לראות מה ישתנה בעניינה של מכבי פתח תקווה באופן שבו היא משחקת, כי לא באמת ניסתה לאיים, אלא בעיקר בכל מיני התקפות מעבר. למרות שבעניינו של איקרדי אפשר להגיד כמה דברים, לא? זה אנטיתזה. תקווה לא מהססת לצאת קדימה ולנסות ללחוץ את הנעת הכדור. הנה, זה שוב עובד לה. לופז, לא כדאי לו לקחת משהו, כן. לא, לא, יש כאן כדורגל טוב, לא כדאי לו לשמוע. למרות המסירה הזאת. מכיר טוב את הדשא בטרנר. רואים הנגיעה הראשונה בכדור. הוואד. מדני, גפי של מסירה לאולסק, עכשיו הוואד רוצה עבירה. זה מעניין לראות עם כל הדיבורים על אפשרות של שלושה. זה ברר אחורי, פטרוצ'י מימינוס, יוספי משמאלו. זה כבר לא 2-1 עם ספורי בעמדה מספר 10, אז יש פה איזושהי... טעות נדירה של... פעולה מאוחרת למכבי כמעט גם הפקיעה. יהיה מעניין לראות על מי נכנס קלטינס. די ברור לנו מה, מי יחליף שכטר. די מעניין. כן, ועם קלטינס אתה כן יכול לעשות את שלושה בלמים, כמו שאמרת, המשחק הזה, ויהיה מעניין לראות מה רוני לוי יעשה. כן, דוד קלטינס עד לפני עשרה. נאוהד בר. עוד כישרון גדול של פתח תקווה, כבר לא חדש, אבל עדיין כישרון גדול. שכטר אפילו לא מנסה להיאבק, הנה מוחמד הוואד. בואו נראה אם פתח תקווה יכולה לייצר עוד איום. תוספת הזמן, פתח תקווה מחפשת את שער השוויון. הוואד, אולסק,
שכטר לא משתלט. עושים התקפת מעבר מושלמת. טוב, אינדי. נכנס עם זה. ולא מצליח, ומכבי פתח תקווה יכולה לצאת בהתקפה משלה עכשיו. כן, הרבה הפקרות. תשמע, גם בשער הראשון וגם בשער השני. המשחק צעיר עדיין, הכל יכול לקרות כאן. מכבי פתח תקווה שוב להתקפה עם מוחמד אמן, שהוא אחד העוזרים של גיא לוזון. זה רולסק שמעביר את הכדור, לא יכול לגעת בכדור עד עכשיו. צד ימין נמצא תומר לוי, המגן הימני, על הכנף עכשיו. רולסק כעת. ניקו רולסק הגיע מביתה ירושלים השנה. זו רואה שגיא לוזון העביר ונטה נדחה לנו, ובינתיים הכדור שור של אולסק. מסירה נהדרת. אחת המחציות הטובות של ירדן שועה בביתר ירושלים. כדור לעבר שמח וטוב. מבחינה הגנתית, שחקן שביתר היה חופשי לגמרי. כדור הזה יוצא קדימה עכשיו טוב. גם חצי שנה ברולנד. אין ספק שזה התגלית של נתניה, ולאחר מכן הוא עבר לביתר, למכבי פתח תקווה כמובן. כדור מגיע עכשיו לירדן כהן, מחזיר אותו לרחבה. לא כדור טוב, שולחת כדורים ארוכים קדימה, אולי יקרה שוב משהו טוב. בינתיים זה לא קורה. תחזירו את הכדור, מכבי. ביתר 3, פתח תקווה 0. מהלך לא רע עכשיו, וכדור חלש מדי. אז אולי, נותן את הכדור עכשיו ליד עיני. אוסק עם מסירה טובה שמאלה. טוב, כקשר. לעונה הזו כפי שהוא רוצה, כפי שהוא יודע. תחשור על הפועל חיפה. הלחץ של פתח תקווה נותן את הפירול שלו. כולנו אלו מתפלחים. בוא נראה את חנן ממן. הנה כדור הרוחב שלו. כדור יוצא לקרן. יש ור היום, אתה מתפלח, הוור יכול. תרגילים. אולסק. כך חיכו לחזרה שלו. שליטה של מכבי פתח תקווה, מחזיקים יותר בכדור. הפועל חיפה מחכה מאחור, אבל זה משהו שהפועל חיפה אוהבת, לחכות מאחור ולצאת למתפרצות קדימה עם השלישייה המסוכנת בחוד. גם באותה עונה שדיברתי איתך, שסיפרתי קודם על זולאי, אולסק, הרחבה, אולסק ראשון, עד אני מוצא את בנדה, בנדה מוריד לאולסק, עד כאן זה נראה מצוין. שוב אולסק, ירדן כהן ממתין באגף השמאלי, אגף הימני לא פעיל לחלוטין מבחינת מכבי. אנטוני עולה יפה, מנסה גם לתת כדור עומק, ועכשיו הוא חסר בהגנה, וזו ההזדמנות של פתח תקווה. בוא נראה. עדני, פנדה מבקש את הכדור, אולסק הולך לאוואד, אוואד משתלט יפה. מגיע לו צלש. אם לקחו נקודה פה, צריכים להגיד תודה רבה לאדני. אבל... ראית אוואד, הוא לא היה אגואיסט, הוא מסר כדור נהדר לגול.
משחק טוב אגב, של כמה כדורים מאוד חכמים כאן של מוחמד עוואד. במכבי פתח תקווה שהגיע כאן ליותר מצבים מסוכנים מהפועל ירושלים, אבל לא ידע לנצל אותם. כן, הגיע לשני מצבים של 100% שער. עוואד, הרד בר, הולסק לאדני, כדור הזה לשמש, ובדבר אחד אין לי ספק, עידן שמש צריך לפתור. פחות איבודי כדורים בהתקפה בטוח יהיה, מגד כל כדור שני הוא מאבד. מספר המסירות של מכבי פתח תקווה כאן הערב. נכנס עוד מעט אוואקה. הנה תומר לוי. אני לא רואה הבדל גדול בינו לבין אלו. תומר לוי לטעמים מגן ימני טוב מאוד. היום לא היינו שום דבר. תומר לוי. שאלה ג'ה על הדשא, אבל הוא בסדר. מוחמד עוואד, הוא בעט מרכז השער, פאול! מה זה, הוא לא שרק, היא לא שרקה, פאול! לא, הוא לא חייב את השעות שלו! אולסה, משתחרר יפה, מצרף את הילדי. השנייה של מדי מכבי פתח תקווה, הגיע מכפר קאסם, גדל נהדר, מתפתח נפלא הילדי. 19 וברוב העונה שעברה בנתניה. גילה ניצוצות בנתניה החליטה שלא להאריך את ההשאלה שלו. משחק בטוח מאוד. על שחף מאבד, והנה דניאל לוקח לו קצת זמן להניף את הרגל הזו. ראית את אונסק איך הוא משתחרר ואיך הוא פותר את המשחק, משחרר את הלחץ.